ערב טוב לכולם, כל הצדיקים והצדיקות. אנחנו לומדים קונטרס אחרון, מי שיש לפניו טניה קדישה, שיפתח עמוד קוף נון זין. זה חומר מאוד קשה, אז מתקדמים, כמה שמתקדמים. חומר של קבלה ו... טוב, אז אנחנו שם פחות או יותר באמצע עמוד, מה שאין כן, בדיבור ומחשבה, ואפילו בהשכלת השכל, באיזה חוכמה, הרי חוכמה זו רק הערה מתפשטת ממהות השכל, שבנפש, בעצמותו, והערה זו היא רק לבוש למהותו ועצמותו של השכל, והשכל הוא הערה ולבוש למהות הנפש, מה שאין כן הטיפה, בסדר עד כאן, זה דיינו, טוב, כן. תודה. אז שימו לב. יש, את זה צריכים לדעת שאפילו מעוררים אתכם באמצע הלילה. כמה לבושי נפש יש? שלושה. מחשבה, דיבור ומעשה. אלו הם לבושי הנפש. עכשיו, לבושי הנפש יכולים להיות או קדושה, מצד הקדושה, הנה עכשיו יושבים ולומדים טניה קדישה, אז חושבים על הטניה, או במחשבה, לבוש המחשבה, אומרים את הטניה ויושבים ולומדים, וגם מזיזים את השפתיים, או מי ששומע זה שומע כעונה, שומע כעונה, אז זה גם כן, זה המעשה, להזיז את השפתיים זה העשייה של הלימוד תורה, והשומע זה שומע. אז עכשיו ככה, אז יש לה, אז מה, זה יכול להיות מלובש או בקדושה או בתומה. קדושה זה כל דברי תורה וכל המצוות, תפילין, למה אני מניח תפילין? כי השם ציווה, ואני מכוון לצאת, לזכור יציאת מצרים, ולשבת את המוח והלב לעבודתו יתברך, וכו' וכו' וכו'. זה מחשב הדיבור מעשה, אבל יכול להיות גם בתומה, תומה לא צריך להגיד לכם מה, שם המוח רץ על כל מיני עניינים שאסור לחשוב אותם, או שמדבר כל מיני מילים שאסור לדבר אותם, או שעושה מעשים שאסור לעשות אותם. אז הוא יכול להלביש את הנפש שלו באחד משלושת הלבושים, או בקדושה או בטומאה. וחס שלום יכול להיות שילוב גם. לדוגמה, מישהו מניח תפילין מאוד יקרות, וקורא שמע ישראל, אבל באותו רגע, או שקורא מתפלל או לומד, לא משנה, אבל באותו רגע המחשבה שלו הולכת לכל מיני מקומות שאסור ללכת אליהם. מה יוצא? יוצא שלבוש הדיבור והמעשה בקדושה, ולבוש המחשבה בתומה. או שיכול להיות שלבוש המחשבה כן בקדושה, והוא מניח תפילין, רק מה בדיוק נפסל לו התפילין, יכול להיות מהזיעה או ממשהו, נכנס קצת רטיבות פנימה, ומחק טיפה איזה עוד קטנה, אז התפילים פסולות, אז האם חס שלום. אז אם פסול, אז המעשה הוא לא בקדושה, ועל זה הדרך. אז מה זה מצווה לשמה? מצווה לשמה זה שעושים מחשבה, דיבור ומעשה בקדושה, דוגמת תפילין. אז למה אני מניח תפילין? כי השם ציווה, אז המחשבה בקדושה. למה אני מניח תפילין על היד, אז המעשה בקדושה, ואני אומר שמה ישראל, ואני אומר שקצון תותו ציווה נניח תפילין, אז הדיבור בקדושה, אבל יכול להיות שהדיבור בקדושה, והמעשה בקדושה, באותו רגע אני חושב בראש, רגע, אשתי ביקשה ממני כאילו עגבניות, כאילו מלפפונים, אז נכון שכאילו עגבניות וכאילו מלפפונים זה לא תומעה, אבל זה גם לא קדושה. אז בשעה שעושים תורה ומצוות, צריך שהמחשבה, דיבור ומעשה יהיו בקדושה. ולא לחשוב, אשתי ביקשה ממני קילו עגבניות, מתי שתהיה בסופר תחשוב על קילו עגבניות וקילו מלפפונים. אבל מתי שאתה מניח תפילין, תחשוב על התפילין. ואפילו בהשכלת השכל, באיזו חוכמה, הרי החוכמה זו הערה מתפשט ממהות השכל. כן, נכון.
ואפילו בהשכלת השכל, באיזה חוכמה, הרי חוכמה זו, זו רק הערה מתפשטת ממהות השכל שבנפש ועצמותו. והערה זו היא רק לבוש למהותו ועצמותו של השכל. אז היא, מה זה חוכמה? מה זה מחשבה? אם מישהו משכיל איזה שכל, זאת אומרת, אתה חושב איזה דבר תורה, הבנת. כן, נכון. חוכמה זה כוח, מה זה כוח הביטול? אבל החוכמה היא מייצרת המחשבות גם כן. החוכמה מייצרת המחשבות. עכשיו אתה מתבונן במשהו, הבנת. ברק המבריק, או ברק בשמיים. הבנת. הבנת. אז מה זה השכל הזה שהבנת? השכל הזה שהבנת, החוכמה הזאת שהבנת, החוכמה הזאת שהבנת זה רק הערה שמתפשטת ממהות השכל. החוכמה הזאת שהבנת, עכשיו הבנת איזה חוכמה. למדת תניה, או אדמור אמצעי פי, הבנתי. הבנת? אז מה זה? זה רק הערה, החוכמה הזאת שהבנת, זה רק הערה מהשכל. והשכל מהו? השכל הוא רק הערה מהנפש. עמוד קוף נון זין, באמצע. קוף נון זין. אז החוכמה היא רק הערה מהשכל. לא מדברים עכשיו על ספירת החוכמה. מדברים על החוכמה של הבן אדם, לא על ספירת החוכמה. מדברים עכשיו על החוכמה של הבן אדם, לא על ספירת החוכמה. אז החוכמה הזאת מה היא? היא רק הערה של השכל. והשכל מהו? רק הערה מהנפש. אז מה יוצא? יוצא שזה הערה דהערה. הערה דהערה, זאת אומרת שזה צמצום עצום. מימי מהנפש. זה רק הערה דהערה. והשכל הוא הערה למהות, אז יוצא שהחוכמה היא לבוש לשכל, המחשבה, והשכל הוא לבוש לעצם הנפש, למהות הנפש. אז זה שני לבושים. זה שני לבושים. זאת אומרת שזה צמצום עצום. אז יוצא שהמחשבה היא הערה דהערה של הנפש. תזכרו את זה, זה חשוב מאוד הדבר הזה. כן. עכשיו אני ממשיך להקריב אחר כך להסביר בעזרת השם בה. מה שאין כן הטיפה, עוד מעט נסביר. מה שאין כן הטיפה נמשך בה גם ממהות הנפש ועצמותה מלובשת במוחין, וכן מולידה בדומה לממש. איזה טיפה מדברים פה? יש כמה בחינות של טיפה. דבר ראשון, זה האחרונה, מה שאילנה כתבה. אבל יש טיפה לפני זה, איזה טיפה? איזה טיפה? מהמוח של האב. מהמוח של האב, יפה, כל הכבוד, אבל בבקשה, לכתוב. אז יפה, כל הכבוד. הטיפה הראשונה זה מוח של האב, מה זה הטיפה הזאת? זה דבר רוחני, זה לא דבר גשמי. זה דבר רוחני. מהמוח, הטיפה מהמוח של האב, הטיפה מהמוח של האב, כן, הטיפה של המוח של האב זה דבר רוחני לגמרי, אבל זה ממהות האב. זה ממש מהות האב. אחרי זה יורד דרך חוט השדרה,
ואז זה יורד בדרך הטבעית, ואז זה, אחרי זה ילד וכו'. אז הטיפה הזאת, זה לא טיפה גשמית. מה שאילנה כתבה זה אחרי זה, זה גשמיות, ואז זה חצי אמא, חצי אבא. מה זה, כן, מה זה אדם? אדם זה א' דם, דם זה 44. 44 זה אב אם, אב זה 3, א' ב', אם זה 41, 41 ועוד 3, 44, דם. אז הנה אבא ואמא, שזה גשמי כבר. אז הילד, תמיד צריך להבחין מה גשמי, מה רוחני. יפה, יפה, כל הכבוד אילנה. הנה ילד שווה בדיוק 44, אתם רואים? וזה דם, אב אם, לא אבא אמא, אב אם. אב 3, אם 41. אז אם שווה דם, שווה ילד. מה זה א'? נכון. מה זה השם? יפה, כל הכבוד. זה השם יתברך. א' זה אלופו של עולם. א' אלוף, אלופו של עולם. אז אבא ואמא נותנים בטבע, 50% אבא, 50% אמא. אבל הקדוש ברוך הוא נותן את הנפש האלוקית, וזה הטיפה שנמשכת ממהות האב. טיפה, עכשיו פה מדברים על רוחני. אז מה יוצא? יוצא שהבן קשור לאבא ולאמא, לא רק בתאים שלו, בגוף שלו, לא רק בתאים שלו, אלא הוא קשור באבא ובאמא גם בנפש האלוקית שלהם. אז פה יש עוד דבר. מי יגיד לי מה כבר אמרת לכם אולי, נכון, לרוח, כל הכבוד, לרוחניות שלהם, יפה. אז מי יגיד לי משהו שאמרת לכם עשרות פעמים? איש ואישה, מה הם? בעל ואישה, איש ואישה, מה הם? כל הכבוד, ליה, כל הכבוד. יפה, יפה, יפה. איש ואישה זה נשמה אחת בשני גופים. לכמה זמן הם ביחד? כל הכבוד, כל הכבוד. נצח, נצח. לכן לא, יפה. לכן לא שייך שמישהו מבחוץ יתערב שם. לא שייך. זה בכלל לא, זה כמו בשר וחלב. יותר מאיזה אפילו. איש ואישה זה נשמה אחת בשני גופים. אז מה יש לחפש? זה איש ואישה זה נשמה אחת. ומה התוצרת שלהם? איש זה יוד, אישה זה היי, בינה, איש זה חוכמה, אישה זה בינה עם הבנים, סמיכה, אז מה התוצרת שלהם? ילדים. שזה מה? בן זה וו וילדה, בן זה וו וילדה זה היי, אז מה יוצא לנו? שם השם מפורש. כי ההלכה היא, זה לא הולך על האמא, זה הולך רק על האבא. ההלכה היא שהוא צריך בן ובת. אז אם אין לו בן ובת, נגיד יש לו שני בנים, או שתי בנות, אז איך הוא יצא ידי חובה? שאם להם, אם יש לו שני בנים, אז אם לאחד הבנים שהוא יתחתן יהיה לו בת, אז הוא יצא ידי חובה. יש לו שתי בנות, ולאחת הבנות שהיא תתחתן יהיה לו בן, אז הוא יצא ידי חובה. אז מה זה עושה לנו? האיש זה יוד, והאישה זה היי, והילד זה ו, הבן זה ו, והבת זה היי, מלכות. אז מה יוצא? שם השם המפורש. אז איך שייך שמישהו מבחוץ יתערב פה בכלל?
עכשיו, אז האיש והאישה הם נצח. האיש והאישה הם נצח. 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 מעכשיו עד... כן, נחזור. האיש זה יוד. האישה זה היי. האיש זה חוכמה. האישה זה בינה, אם הבנים שמחה. מה הבן? וו. מה התוצרת שלהם? של האבא ושל האמא? וו. זה הבן. ובת. והי. אז אדם, האישה לא חייבת בזה, אבל האיש חייב במצוות פריאה ורבייה. מתי זה פריאה ורבייה? בן ובת. אז כאשר יש להם, יש אבא, יש אמא ויש בן ובת, השם השם שלם. אז לכן לא שייך שם התערבות חיצונית לפזול, לא שייך. כי איש ואישה זה נשמה אחת בשני גופים, זה נצח. לא, בטח שיש פה מהצוות של החבר'ה שלנו, אבל לא נכנסו מספיק, אולי אני יעורר אותם עוד פעם. נתן פה. אני מאזין לכם, כן. בסדר גמור. נתן פה. לא יודע למה נכנסו. אז לכן מובן למה לא שייך שהוא יבזול או שהיא תבזול. כי זה נצח. אז יש פה דגש נוסף על הדבר הזה. מתי זה נצח? זה נצח שזה בקדושה ובטהרה. שזה בחופה. וקידושים כשרים. אז זה נצח. ולא לא נעים להגיד, אבל אם זה לא ככה, זה זנות. אז לכן, בית יהודי זה, אתם מבינים מה זה, אתם יודעים מה זה השורש של בית יהודי? מה קורה שהחתן מתחתן עם הקלה? קדוש ברוך הוא כביכול מתחתן עם כנסת ישראל. כנסת ישראל זה הנשמות של כלל עם ישראל. עומדים איזה קדושה זה? ולכן, בגלל שזה כזאת קדושה, מרשים לנשמות מהרבה דורות להגיע לחופה. בטח. אפילו מי שעומד בחוץ, לא האבא או האמא, עומד מחוץ לחופה. אבא של האמא של החתן והכלה. והוא יתרכז, לא יתבלבל וישחק עם הפלאפון בזמן החופה. הוא יכול להרגיש קדושה שאין לשער בזמן החופה. אפילו בן אדם פשוט. זה משהו עצום. החתן והכלה למטה, זה הקדוש ברוך הוא מתחתן עם כנסת ישראל. אז מה שייך שמישהו זר ייכנס לסיפור הזה? לכן אנחנו מברכים את כל מי ש... בעם ישראל ובפרט בשיעור שלנו, שעדיין זקוק לזה, אז ממש עוד בשנה הזאת יזכה לזה. יזכה לקדושה של הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל. יודעים מה זה חופה. ואז אין לשער מה שזה חופה. מה הבעיה? הבעיה שאחרי החופה מורידים את זה לכל מיני שטויות. כן, בעזרת השם. עכשיו. הרב. אני חייב להגיד לך, שאני ככה שותק, ואני אומר, אני אגיד לך, אני אגיד, לא אגיד.
אמרתי, אני חייב להגיד לך, כלומר, אתה מדבר על אפרופו, זה מהחתונות, חתונות, אחד מהעבודה, שהוא מנהל, כאילו, לא כאילו באמת, בן דוד שלו, התחתן, אתה יודע, עם עוד חבר אלה, 600 מוזמנים, רב, לא, זה אני לא יודע איך ברח לי השם של האולם, משהו עולם, כאילו, פנסי כזה יקר, ההורים שלו, הם לא יודעים מה לעשות, אמרו לו, תקשיב, כאילו, למה אתה מבזה אותנו? תעשה משהו שאתה רוצה, תעשה כבר איזה משהו קטן יענו. 600 מוזמנים, הוא חזר מזועזע מהחתונה, שהוא אכל איזה טראומה שם, מכל הסיפור הזה שם. אמרו שכבר לא יודע, כאילו. גם התחתנו עם כלב, גם הוא בעצמו אומר, גם מישהו התחתן עם כלב. הוא אומר לו, מה היה שם? הוא אומר, לא יודע, החליפו כיפות, לא יודע מה עשו, לפחות אני אומר, לפחות, גם בערב הזה, לפחות היה שם איזה כיפה, אני יודע. משהו הזוי הרב, באמת, משהו הזוי. טוב, זה מה יש היום, 2021. אני אספר לכם משהו על הדבר הזה. אני אספר לכם משהו על הדבר הזה. לפני בערך 200 שנה, הרי כולם היו מתחתנים בקדושה או בתארה. כולם היו מתחתנים בקדושה או בתארה, נישואים, אירוסין, שידוכים, חופה, כתובה. עכשיו, התחילה השכלה. השכלה ארורה. כל מה שאנחנו סובלים וכל השואה וכל זה, זה בגלל זה. התחילה השכלה ארורה. ואז, היה חתונה מעורבת, גברים ונשים רקדו ביחד. ואז זה היה או דברי חיים, או הבן שלו, רבי חזקל משינובה, זה היה פעם הראשונה שפרצו, גדר, שיהיה חתונה מעורבת, חתונה שגברים ונשים ביחד מתחתנים, ואז הוא שלח להם עזרה, הוא אמר להם, הוא שלח להם הודעה שכתוב בהלכה, שאם יש ריקודים מעורבים, גברים ונשים ביחד, שדים מרקדים שם. באיזה רגליים יש לשדים, מי יודע? של תרנגולת. נכון. אז סוג של שדים, יש עוד דברים, אבל בסדר. לא על אף אחד בישראל. אז הוא שלח להם, הוא כתב להם, אם יש ריקודים מעורבים, שדים רוקדים שם. כך הוא כתב להם. והוא אמר להם, אני מודיע לכם לא לקיים את החתונה. לא שמעו, צחקו, רב, הוא היה קדוש עליון, רבי יחזקאל משינוון, היה קדוש עליון. לא שמעו, ועשו ריקודים מעורבים. הוא בא לחופה. רבי חזקאל משינוון, הוא בא לחופה, והוא מצביע עם המקל, עם ה... היה לו, אתם יודעים, להרבה אדמו"רים, יש להם מקל כזה של, מקל של אדמו"ר כזה, כמו של סבא, רק עם גולה של כסף או משהו כזה, ואז הוא מצביע על, ה... אז הוא מצביע על, על שניים שם, אומר להם, תרימו את המכנסיים, ואז על עוד אחד הוא מצביע, תרימו את המכנסיים, וכל אלה שהוא, המון היו שם, כל אלה שהוא הצביע עליהם להרים את המכנסיים, ראו רגליים של תרנגולת שלהם. הוא בא והצביע, אתה תרים את המכנסיים. גם בגברים, גם בנשים. רגליים של תרנגולת. כמובן שאנשים התעלפו שם, אפילו אולי מישהו מת שם. לא זוכר, קראתי את זה לפני המון שנים. ריקודים מעורבים שדים רוקדים שם. אז אתה מתאר לעצמך, 600 מוזמנים, יכול להיות ש כמה תרנגולות רקדו שם. מה, אתה מדבר על מחול שם, הרב. אתה יודע, וגם יש אנשים רגילים, שהם כאילו מתוך זה שמשפחה, הם חייבים להגיע. אף אחד לא חייב. כן, בסדר, אנחנו בדרך של התורה, וזה, לא נלך גם אם יהיה מצב כזה, אבל אנשים רגילים,
אתה יודע, קשה להם עוד לוותר על הילדים שלהם. אומרים לך את זה, אנחנו לא יכולים לוותר על הילדים, אני מכיר כמה כאלה שיש להם ילדים כאלה, השם יעזור. מה, הם יזרקו את הילד? מה יעשו כאילו, באמת? זה שאלה, לא יודע מה להגיד לך. זה שאלה אחרת. תקשיב טוב. זה שצריכים קרב את הילד בבית ולתת לו אהבה ולהביא אותו לפתרונות, ויש הרבה שקיבלו פתרונות. יש לי חבר שליח בהודו שהוציא אנשים כאלה, הרב זמיר כהן, באו אליו אנשים כאלה והוא הוציא אותם מזה. דבר ראשון, אתה צריך לדעת שחייבים על העבירה הזאת, חייב מיטה בידי שמיים. זה דבר ראשון. חייב מיטה. דבר שני, צריך לדעת שהרבה גלגולים של כלב וחתול זה זה. הרבה גלגולים. אתה יודע מה שנעשה לי בזמן האחרון בגינה? כמה חתולים חדשים הגיעו? אפשר להאמין מה שנעשה פה בגינה. ממש חתוליאדה נהיה לי פה. אבל ברחמה בכל מסב. אנחנו נותנים להם לאכול בגלל הנחשים, כי פה זה כפר. בשנה תפסו 167 נחשים ארסיים פה בכפר. ולפני 3 שנים ילדה בתשע הקיש אותה נחש ארסי, הייתה בטיפול נמרץ. הגנן שלי הקישו אותו פעמיים, הוא היה מושפס חודשים. הגנן שלי הקישו אותו פעמיים, 2 צפיים. ויש פה מלא ילדים. ואנחנו מאכילים את החתולים, הם לא שלי החתולים האלה. אבל אין לכם מושג כמה חתולים יש פה. ומה אתה רואה בחתולים האלה? כל אחד זה אופי אחר לגמרי. כל אחד זה אופי אחר לגמרי. הייתה לי פה חתולה בגינה, ממש לא יאומן כי היא סופר. אתם יודעים איך קראתי לה לחתולה הזאת? קראתי לה קונטסה. אתם יודעים מה זה קונטסה? מה זה קונטסה? אולי ליה תכתוב לנו, מה זה קונטסה? פעם היה אוטו קונטסה, אבל מה הכוונה באוטו? מה זה קונטסה? רוזנת, יפה. איך את יודעת, אילנה? נסיכה, נכון. איך, יפה. איך את יודעת? אז גם בספרדית קונטסה? תשמעו מה שאני מספר לכם. אני מספר לכם... כן? וקונטסה זה גם בספרדית, כן. אז החתולה זה חתולה. אני אומר לכם, לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. חתול! אני מדבר אתכם על חתולה. היא לא אוכלת עם חתולים. אתם שומעים מה שאני אספר לכם? אני שם אוכל לחתולים, באים 10 חתולים, כל אחד אוכל. היא לא אוכלת עם חתולים. אני צריך לתת לה אוכל בצד, רק לה. היא לא אוכלת עם חתולים, ואני מדבר אתכם על חתול. כל אחד אתה רואה את האופי שלו. אחד רוצה לשחק, אחד עצבני מרביץ לכולם. לא יאומן כי סופר, אתה מדבר על חתולים. לא, אתה רואה את האופי שלהם. כל אחד זה גלגול, הוא בא עם האופי שהוא היה. גלגולים. ותדעו לכם שגלגול בחתול וכלב זה משהו היום ונורא. למה? כי בן אדם שמתגלגל בתוך בעל חיים, הוא יודע מה הוא היה בגלגול הקודם, זה דבר ראשון. ודבר שני, הנשמה הפוך. כי אם אדם מתגולגל בתוך סוס, אז הראש בראש, והרגליים בזנב, בגלגלה. כשאדם מגולגל בתוך כלב או חתול, הוא מגולגל הפוך. הראש כלפי האחוריים, רחמנא ליצלן. לא משנה, לא מכנס לדברים האלה. זה גלגול היום ונורא, כלב וחתול. כי חתול וכלב, כלב מסמן את הסמך מהם, וחתול מסמן למלט פלונית. אז מי שעושה את השטויות האלה שדיברת עליהן, ולא נרחיב בזה, אז ככה הוא חוזר, לא עלינו. השם ירחם ויציל ויעזור, אמן. כל עמו ישראל ושיחזיר את כולם בתשובה. אמן, אמן. לא מצב לית בכלל גם ככה בא. אמן. בהלך רוח, אבל אמן, אמן כן יהיה רצון. עכשיו ככה, לעניין מה שאמרת, תקשיב. אם האבא והאמא יש להם בן כזה, השם יצילנו, א', להתפלל עד בלי די, לא לדבר בכלל, אבל להתפלל כל היום, לא לדבר בכלל, רק להתפלל שהוא יצא מזה.
זה דבר אחד. דבר שני, לפנות לייעוץ, כי יש כאלה רבנים, כמו הרב זמיר כהן ועוד, שיכולים להחזיר את הבן אדם לנורמל. דבר שלישי, כל זה צריך להיות בבית, בשקט, בחינוך, לא חתונה של 600 איש. חתונה של 600 איש זה חתונה של 600 איש זה חילול השם, ועל חילול השם, מה מחפר על חילול השם? מה מחפר על חילול השם? מיטה. מיטה, רק מיטה, רק מיטה. כן, זה חילול השם בפרסיה. ועוד, שכחת עוד מילה, שכחת עוד מילה, יש עוד מילה חוץ ממיטה. מתחיל ביוד. יוד ואחרי זה סמך. איסורים, איסורים, איסורים לא עלינו. אחרי זה הבן אדם צועק, למה, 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 למה? חילול השם זה משהו היום ב-600 איש? חילול השם לפני 600 איש? עכשיו, כבר אמרתי לך, יכול להיות שחלק מה-600 איש האלה זה בכלל עם רגלי תרנגולת שם בכלל. טוב שלא בטוח שיש שם איזה כמה רגלי תרנגול ככה מרקדים להם, אבל אני בטוח בזה הרב, שהיה שם אנשים נורמטיביים רגילים שהם גם לא בעד זה. אז אסור להיות שם. הם הלכו פשוט מאוד כי לא נעים, כמו שהוא אמר, אני הלכתי כי לא נעים. אין לא נעים בזה, אין לא נעים. טוב הרב, אתה לא בדיוק ממש, לא רוצה להגיד חילוני, בסדר, אבל אחד שחילוני הוא כאילו לא באמת רואה את הדברים כמו שאנחנו רואים אותם, לגבי תפילין, לגבי, לא יודע מה, גמילות חסדים, לגבי שבת, זה לא ממש נראה לו כמו שאנחנו רואים את זה, זה הכל נראה לו ברגיל. אז מה, עכשיו זה בן דודה שלא הוא מעניין אותו עכשיו, מהוא והיא והוא... זה נראה לו ברגיל בגלל התשקורת שכל הזמן מפמפמים את התינופת הזאת. נכון, נכון, אמיתי. אמיתי, ואני ברוך השם טוב שאני לא רואה טלוויזיה, תדע לך, אני ממש במעט של המעט, וזה מה שהם עושים, ערוץ 12 וערוץ 13, ערוצי אל-ג'זירה, זה מה שהם עושים. אי רצון שהקדוש ברוך הוא יבטל אותם היום, יחד עם בתי המשפט, ועם הכנסת, ועם הממשלה, ועם התשקורת, כי זה שלוש קליפות הטמעות ממש. אמן, אמן, ואתה רואה שכולם בסוף נתקלים בזה, כמו שסיפרתי לכם על הבר מצווה בעזריאלי שם, והוא המנחה בכלל חברי, והוא חברי חברי, אין מה לעשות, אתה חווה את זה, ובסוף כמובן שדיברתי איתם, הסברתי להם שלא צריך לקנות ממנו, כי הוא סלב, אתה מבין, ואפילו גם הוא לא רוצה ילד, יכול לחכות אותו, ככה הם גודלים, השם יעזור, אז מה אני אגיד לך, וזה מוועד ההורים של תל אביב, וכאילו זה מטורף יענו, זה מטורף התקופה שלהם, באמת, אני לא יודע איך יבוא משיח, צדקן אבל שיבוא, לא יודע איך יבוא באמת, לא יודע, שיבוא אבל. אז האם כשחוזרים בתשובה מבררים את הניצוצות? בטח שמבררים, ברור שמבררים. תשובה מועילה על הכל, אבל יהי רצון שכולנו נחזור בתשובה. טוב, אז לענייננו, אז לענייננו. אז הטיפה הזאת נמשך גם ממהות הנפש והעצמותה. איזה טיפה זאת היא? התפקיד שלהם זה לחזור בתשובה, זה התפקיד שלהם. כיוון שבוא תקשיב טוב, יפה אילנה, כל הכבוד. גם אב וגם האם. התפקיד שלהם אומרים לא, קשה להם. הוא לא יכול להתגבר על זה, שמה טוב, אתה שאלת, ארז, שאלת. התשובה על זה היא מאוד פשוטה, לפני הפעם הראשונה שנפלו בזה, הוא יכל להתגבר על זה או לא יכל להתגבר על זה? לפני הפעם הראשונה. אלה שנולדו ככה זה, אתם כבר יודעים, דיברנו מזה, אלה שנולדו ככה זה עניין של גלגולים, זאת אומרת, יכל אבל לא התגבר, אז הפירוש של זה, זה בדיוק כמו שאחד גונב, אחד הולך אחד בא למישהו הביתה, וגונב לו, או מרמה אותו בביזנס, וגונב לו 100,000 שקל, זה, הוא גם יכל להתגבר, אבל הוא לא התגבר, הוא גנב, אותו דבר פה. מה אומרים על רוצחים?
מתי יותר קל לרצוח? חס ושלום. מתי יותר קל לרצוח? בפעם השנייה. פעם השנייה כבר יותר קל, והשלישית עוד יותר קל. לפני הפעם הראשונה, עכשיו מה שליה אמרה שנולד ככה, גם מי שנולד ככה זה בגלל שגלגולים, מה פירוש גלגולים? הוא עשה את זה אז, עשית את זה אז, הקדוש ברוך הוא מרחם עליך מביא אותך עוד פעם בגלגול, אז הפעם תעמוד בניסיון. הרי למה יש לך את זה? כי עשית את זה. זה גם הולך על עניינים של הראיות, שמישהו וכולי, אז אתם יודעים שיש תופעה שהיא לכאורה ההפך. יש לכאורה תופעה שהיא ההפך. אני לא ארבה בדיבורים, כי אני לא רוצה לדבר בנושא הזה, למרות שאנחנו בבית סוהר ראינו כאלה. אם מישהו עשו עליו את העבירה של הראיות, שהוא ילד למשל, כשהוא יגדל, סיכויים גדולים שהוא יעשה את זה למישהו אחר. לכאורה זה פלא, הרי הוא יודע מה עשו לו, הוא יודע כמה הוא נפגע. אז לכאורה זה צריך להיות שלא יעשה את זה. אבל המציאות מראה בדיוק ההפך. הרבה כאלה שיושבים, זה בגלל שכשהם היו ילדים עשו להם את זה, ואני לא מכניס אתכם לסיפורים האלה בכלל, אבל אני לא מכניס אתכם לסיפורים האלה, אבל הרבה זה ככה. ערב טוב לכולם. ערב טוב, מה זה, יש לך ברווזים שם? מה זה היה הצפצופים האלה? זה המכשיר של הסוכר. אה, הבנתי, נו, שתהיה בריא, יוסה ושלנו. חן לאמור. טניה, טניה. כן, היום טניה קדישה, אבל יוסי, המכשיר שלי לא משמיע קולות של ברווזים. כזה זה מכשיר אחר. בסדר. כל מכשיר והצפצוף שלו. כן. לצערי, עמוד קופנון זיין. קופנון. פתחתי. לצערי הגדול הכניסו אותי יותר מדי לסיפורים האלה, יותר מדי. הייתי מעדיף לא לדעת את זה. ואתה רואה ממש ככה. אחד יושב, ואז הוא מכניס אותך לסיפורים שלו, שאני לא רוצה להיכנס לסיפורים שלו, והשם יצילני וימחוק לי מהמוח את כל הסיפורים שלהם. ואז הוא מספר לך שהוא היה ילד. שם יצילנו. כמה צריך להתפלל על זה? תתפללו על זה. תתפללו על זה. אני מתפלל כל יום שאף אחד לא ייפגע מהעריות. כל יום. אני מתפלל השם יתברך, שהשם יתברך יציל את עמו ישראל, שאף אחד לא ייפגע מהעריות. אמן. שלא יהיו רוצחים ושאר עניינים כאלה. אמן. טוב, בוא נתקדם. אז בקיצור, לארץ ששאלת את השאלה, גם אם מישהו נפל, וזה חייב מיטה, שיהיה ברור, זה חייב מיטה. מי שנפל וזה חייב מיטה, יפתח את החומש ויראה. זה מופיע יותר מפעם אחת בחומש. אז גם מי שנפל בזה, שידע שיש לו תקנה. אין דבר עומד בפני התשובה, ויש... מה שלומך, משה שלנו? הלאה, ברוך השם, יש לי איזה מיגרנה קלה. רפואה שלמה. שכואב הראש זה סימן שיש ראש. אז תשלח למשה השני שהודעה כזאת, הוא לא מקבל את ההודעות. האדם משה אמר שהוא נמצא עם המכשיר של הבת שלו, והוא לא מצליח להיכנס. אז שלח לו, תצלצל אליו ושלח לו הודעה בדיוק מה... אני אעשה את זה, בסדר.
אז צריך להתפלל לא רק על הילדים שלך, צריך להתפלל על כל ילדי ישראל ובכללם. בקיצור, צריך להתפלל שלא אף יהודי לא ייפגע מהעריות. זה מילה, עריות לא באלף, בעין. כן, יפה, כל הכבוד. להתפלל על זה, להתפלל על זה חזק, חזק, חזק. כי הקדוש ברוך הוא כל יכול. הקדוש ברוך הוא כל יכול. אז הוא יכול לשמור על עמו ישראל. צריך לי מאוד מאוד לכוון בתפילה הזאת, כי משוגעים יש עד בלי די. משוגעים, ממש משוגעים. אנחנו היינו רואים אותם, אנחנו היינו רואים אותם בבית סוהר. יושבים בשיעור אפילו. אמרת לכם שאחד הדברים הכי קשים שם זה שהם בכלל לא מבינים שהם פגעו במישהו. הם בכלל לא מבינים שהם פגעו, הם בכלל לא מבינים שמישהו נפגע. לא רק נפשית, הם בכלל לא מבינים את זה. אוי, שם יצילנו. כן. אז הטיפה נמשך ממוח האב והאם, ואז הטיפה יש בה ממהות הנפש ועצמותה, נכון. נכון. ולאו דווקא דור אחד, לפעמים יותר מדור אחד. לפעמים הפגיעה היא יותר מדור אחד. השם יצילנו, כמה צריך להתפלל על זה, כמה צריכים להתפלל על זה, שאף יהודי לא ייפגע מהעריות, להתפלל על זה. השם יצילנו. אז הטיפה נמשך גם ממהות הנפש ועצמותה, איזה טיפה זה? כמו שאילנה אמרה קודם, רוחנית, לא טיפה גשמית. טיפה רוחנית, אז הבן והבת, הנפש של האבא כלולה שם, בנפש שלהם, גם של האמא, כמובן. אותו דבר. למה אנחנו תקועים פה? כי מה אמרנו קודם? אמרנו שאיש ואישה זה נשמה אחת בשתי גופים. אז כתוב פה הנפש הזה, ברור שזה הנפש גם של האבא וגם של האמא, כי זה אותו נשמה. ברור ש כשאומרים נפש זה גם אבא וגם אמא, כי הנשמה של האיש והאישה זה נשמה אחת בשני גופים. זה כמו שהאור ביום נכנס לי מהחלון הזה, נכנס לי מהחלון הזה. אז מה זה, שתי אורות? מה פתאום? זה אור אחד, רק בגלל שהמבנה של החלון פה והמבנה של החלון פה, זה נכנס בשתי גופים שונים של חלונות. אז הנשמה של איש ואישה זה, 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 זה נשמה אחת. זה נשמה אחת. אז לכן הנפש של הילדים זה קשור בנפש של ההורים. לכמה זמן? גם לנצח. כי זה אותו מהות. אז זה מה שכתוב פה, אז אני חוזר על זה, אם מישהו לא הבין, וסך הכל אנחנו מדברים פה על שתי שורות, סך הכל, כבר יותר מחצי שנה. מה שאין כן, הטיפה נמשך בה גם ממהות הנפש, לא טיפה גשמית, ממהות הנפש ועצמותה, אז נשמה של אבא ואמא זה נשמה אחת, אז זה ממהות הנפש של האבא והאמא, כי זה אותו נשמה, הנפש, כמו שמדברים פה זה הנפש האלוקית. המלובשת במוחין, אז זה מתלבש, הנפש, איפה הנפש של היהודי? איפה הנפש של היהודי מלובשת? בראש, במוחין. ולכן... לא הבנתי הרב, אבל איזה... מה זה שאתה... אמרת, נתת דוגמה על החלון, על הנפש. מה זה... נפש אחד לכמה אנשים? שתיים?
איש ואישה. אם הם נשואים. על נשואים, רק על נשואים מדברים. אבל יש אנשים רווקים. בתורה אין אופציה אחרת. בקדושה אין אופציה אחרת, רק על נשואים מדברים. אין אופציה. כי היום יש מלא, הם מלא לא נשואים. יש אנשים חיים, יש להם ילדים, אבל הם לא נשואים. זה קוראים לזה זנות לדבר הזה. לא, בסדר, אני לא רציתי להשתמש במילה הזאת. זה, התורה אומרת את זה, לא תטורו אחל ואבכם ואחניכם אשר אתם זונים אחריהם. בעזרת השם שנעמוד בזה, הרב. אמן. אז תשמע. אז איש ואישה נשואים, כמו שאתה אומר, עם קידושים, עם חופה וקידושים וטבעת וכל מה שקשור, ועם כל השפע הכפות והכל והכל, אז הנשמה אחת בשני גופים, נכון? אז למה זה נשמה דומה? אחד, הרב, מה זה נשמה אחת? איש ואישה זה נשמה אחת. רק אחרי החתונה. רק אחרי החתונה, גם לפני החתונה, אבל לפני החתונה זה לא מחובר. חיים כשני אנשים. זה לא מחובר. הבנתי. כן, נכון. דרך אגב, שימו לב שהמילה צלע, כמו שכתב דרונית, זה בדיוק קץ. קץ. אז איש ואישה זה נשמה אחת בשני גופים. אז מה אמרתי? אמרתי שבחוץ יש שמש, כמה שמש יש? אחת. אבל בחלון הזה נכנס לי אור אחד, בחלון הזה נכנס לי אור אחר. אז מה זה, שתי שמשות, שתי אורות? מה פתאום? זה אור אחד, רק בגלל המבנה של החלון. פה נכנס אחד, פה נכנס אחד. אז איש ואישה זה נשמה אחת בשני גופים. חלק מהאור של הנשמה נכנס בגוף של האיש, חלק באור של הנשמה נכנס בגוף של האישה. בגלל שהם שניים, איש ואישה, זה נראה כאילו זה שניים, אבל באמת זה נשמה אחת. לכן הנפש שלהם, שהם משפיעים לבן ולבת שלהם, לילדים שלהם, אז הם משפיעים מעצם הנפש. אז זה איש ואישה שזה נפש אחת. גירושים זה, כבר דיברנו מזה בכמה שיעורים, יש, גירושים זה כמה דברים יש בגירושים. דבר ראשון, בגירושים יש עניין, אולי לא יודע אם שמעתם מזה, או נסברנו את זה בשיעורים, יש עניין שיגדימו ברחמים. יגדימו ברחמים. יכול להיות שמישהו פגש איזה גברת, והוא התפלל, שהוא התחתן איתה, והקדוש ברוך הוא שמע את התפילה שלו, אבל היא לא הבת זוג שלו. זה יכול לקרות שני דברים. או שהגיע הזמן של הבן זוג האמיתי שלה לקחת אותה, אז או שהם יתגרשו או שהוא ימות. זה נקרא, זה מושג הלכתי, זה גם מושג קבלי למעשה, שזה מוסבר בקבלה. זה נקרא, יקדימו ברחמים. יקדימו ברחמים. אבל הוא לא הזוג שלה, הוא התפלל עליה. לכן התפילה היא לא, הקדוש ברוך הוא, תן לי בבקשה את פלונית אשתי. זה לא התפילה. זה תפילה מאוד לא נכונה, כי זה עלול להיות יקדימו ברחמים. ואז היא תהיה אלמנה ושבעה וילדים יתומים. לא הכי טוב שבעולם הדבר הזה. רק אחר כך היא תפגוש את מי שהיא צריכה להתחתן אותו, אבל הילדים שלה הוא זה יתומים כבר, אז מה זה עוזר? אז ואז ברגע שהיא אלמנה, אז יש עוד עניין, שיש הרבה אלמנה, יש מה שנקרא אלמנה קטלנית. לכן צריך להיזהר מנישואים עם אלמנה בלי לעשות איזה תיקון לפני זה. למה? הרב, הייתה לי שכנה כזאת, שהייתי קטן, אמא שלי סיפרה לנו שהיא קברה ארבע בעלים. זהו, למה? כי כתוב בקבלה, וזה גם כתוב בפשט. אסור להתחתן איתה, נכון הרב? זה לא אסור, תקשיב טוב. הבעל הראשון השאיר בה, הרגע זה היה לי במוח, זה מושג בארמית, שנייה פרח לי. הבעל הראשון,
השאיר בפרח לי השם, איך אומרים את זה, ואז הרוח של הבעל הראשון מקשקשת בתוכה, ואז שבעל שני בא, הוא הורג אותו. והשלישי גם. אז יש, תסתכלו את הספר של הבן איש חי, לא, זה לא רשימו, הוא השאיר בפרח לי הרגע. השנייה, היה לי זה בראש, ופתאום פרח לי. אז, אז הוא אז רגע, הבעל הראשון הורג את כולם? כן, אז בזה נקרא קטלני, אלמנה קטלנית. אז, ויש בזה הלכות גם כאן, לא יודע, רביעית, אני לא יודע אם היה מותר להתחתן. אז בכל, יש בזה הלכות. בכל מקרה, אז מה לעשות? לבן אישך יש תיקון של זה, שאם מישהי אלמנה, ועכשיו מישהו רוצה להתחתן איתה, אז מה, לא תתחתן? ודאי שתתחתן. אז כדי שלא תהיה אלמנה קטלנית, אז יש תיקון של הבן איש חי, עושים מה שעושים, מה שכתוב שם בספר, ואז הוא עוזב אותה. הוא כבר, זה נקרא מקשקש במאה. מקשקש במאה. ואז הוא עוזב. פרח לי השם, נו. הרב, הוא נשמע מפחיד כמו הרגליים של התרנגולים שם. אה? זה נשמע מפחיד כמו הרגליים של התרנגולים שם. בסדר, אלה עניינים גדולים. אתה הבעל הראשון, הורג את כולם, השם יעזור, מה זה? כן, יש דבר כזה, התיקון בארמית, אתה הולך ככה, מתחתן עם האלמנה, הולך לקבר של הבעל הראשון, אתה אומר לו בארמית, אתה תעשה אותי, יקרה לי, אתה נוגע במשהו, אני מנתץ אותך. כן, עושה לו איזה ניתוץ בארמית, ונגמר הסיפור הרב, זה היה קשקוש. לא, אבל תאמת זה נשמע מטורף כל הדבר הזה. לא ככה בקליל זה יורד. אבל בסדר, אם אין את זה, אז... אבל אתה שומע מה שמשה סיפר, שהיה לה ארבע בעלים. זה מטורף, כן. וואו. גם אני הרב, כשהייתי קטנה בחוץ לארץ, שמעתי שהשכנות מדברות ש... בעלה שלישי של איזה שכנה אחת כפר גוסס, אלוהים ישמור. אולי הייתי בקושי, אולי בת 9, לא יודעת, 10, קצת פחות. ואז באמת נשאר לי בראש עם אלמן, אז היא מסוכן להתחתן. כן, ענת, תקשיבי טוב. אם הרבה ענה, אז הרבה כבר פעל. את יודעת מה זה רבה? הרבה רואה את הבעל שלה שמה, איפשהו, אם הוא בגן עדן, גן עדן, אם במקום אחר, הוא רואה אותו שמה, והוא... אז יכול לסדר, אם הרבה אמר, סימן שהרבה כבר סידר את זה. אבל אם מישהו שהרבה לא אמר לו, אז יש תיקון של הבן איש חי, אז אלמנה ודאי צריכה להתחתן. אני בוקש סליחה מבעלה הראשון אולי. זה לא קשור לסליחה. זה קשור קשור לזה שהוא מקשקש במאה. הוא עדיין הרוח שהוא השאיר בה עדיין פועלת. אתה רואה, אבל זה לא הגיוני הרב. למה אומרים אחרי שנה הנשמה עולה? אז אין פה משהו שיכול להישאר. לא? אין... אז נשמה יכולה להישאר בכל אחד בגוף. לא יודע, אולי... לא הנשמה נשארת. אני בחבלה לא נכנס לזה, נתן. אוקיי, לא נכנסים, לא נכנסים. אוקיי. זה גם ככה קצת מסובך. אבל שמעת את הסיפור שסיפר משה? ארבע. כן, כן, מקבל את זה ככה, מקבל את זה ככה, זה לא שזה לא יכול... אז רק שתדעו בפשטות שזה לא שהיא לא, אלמנה לא צריכה להתחתן, היא יכולה להתחתן, לעשות רק את התיקון של הבן איש חי. זה לא תיקון קשה, עושים את התיקון ו... טוב. עושים את התיקון והכל בסדר. אז היא יכולה להתחתן. אז לענייננו. אז מה כתוב פה? אז יוצא שהנפש של האבא והאימא, שזה נשמה אחת,
משפיע על הילדים. אז הנפש של הילדים זה קשור לנפש של ההורים. זה משפיע, זה מה שכתוב פה, אני מקריא את זה בלשון של בעל התניא. מה שאין כן הטיפה, הטיפה שמדברים פה זה טיפה של נפש, לא של, של רוחנית. מה שאין כן הטיפה נמשך בה גם ממהות הנפש ועצמותה, נמשך ממהות הנפש. המלובשת במוחים, אז איפה זה מלובש? במוח. ולכן מולידה בדומה לממש. אז הנפש מולידה נפש. יפה. טוב, התעכבנו המון על זה, אז בואו נתקדם. וזהו ההפרש בין עבודת המלאכים היוצאים מנשיקים לנשמות היוצאים מהכלים. אך הכלים דאצילות נעשו נשמה לבריאה יצירה עשייה. ולכך דחילו הולכים ושכליים, הן כמלאכים דנשיקים. מערת חיצוניות דחוכמה בינה דעת בבריאה יצירה עשייה. ואתה משום דפנימיות חוכמה בינה ודעת ומהותו ועצמותו של אור פנימי אינו יכול להתגלות אל הידי הערת הכלים דווקא. היורדים למטה כטיפת האדם ממוחים כמו שכתוב פניי לא יראו. טוב, עכשיו הוא דיבר על בני אדם והמשכה של נפש בילדים של נפש. עכשיו הוא הולך לגמרי לכיוון אחר. עכשיו לא מדברים על בני, עכשיו הקטע הזה לא מדבר על בני אדם. הקטע הזה שעכשיו הוא ידבר על כלים ומלאכים. עכשיו הוא אומר לנו פה, אז תמיד צריך לדעת איפה אנחנו מדברים, כי אם לא יודעים איפה מדברים, מתבלבלים. אז עכשיו מה הוא מדבר, מה הוא מלמד אותנו פה, אדמור הזקן, קודש הקודשים? על ההפרש בין עבודת המלאכים, היוצאים מנשיקים, לעבודת הנשמות, לנשמות היוצאים מהכלים. אז זה, מה אמרת לכם? לא הבנו כלום. אז בואו נפרט את זה. דבר ראשון, כשאנחנו עושים, אנחנו עובדים למטה, אז יש כל מיני סוגי אהבה וכל מיני סוגי עבודה של השם יתברך. אז מה זה נשיקין? זה בחינת רוחה ברוחה. הפירוש של זה הוא שעובדים את השם יתברך באהבה רבה, ולימוד התורה שלנו והתפילה שלנו הוא כמו נשיקין. אז יש לקחו את המילה נשיקה, זה לא אומר שיש פה איזה נשיקה בכלל, אלא זה שאנחנו נדבקים בקדוש ברוך הוא, אז זה סוג של איחוד של התורה והתפילה. אז לכן להוציא מהראש את כל השטויות, ומה זה נשיקים? זה עבודת התפילה והתורה. עדיף לא לעשות את זה. בדור המבולבל שלנו עדיף לא לעשות את זה. לא הבנתי. לא לעשות מה? לא, מישהו כתב משהו והגבתי לו. קיצור, יוסף, זה לא כיף הדבר הזה, זה לא. דבר עכשיו, זה לא, זה לא כיף. אז להקשיב ככה. אז הנה, הרבי כותב פה, הרבי כותב פה במאמר, מה זה תשובה, מה זה תשובה אלאה? תשובה אלאה זה תשובה עליונה, תשובה מהאהבה, וזה גם תשובה שהזדונות נהפכים לו לזכויות. אז כתוב פה ככה. וזה לקוח מהתניה. כמבואר בגרת התשובה בתניה קדישה, שתשובה היא לה, עניין הדבקות רוחה ברוחה בחינת נשיקין. מה זה הנשיקין האלה? זה לא נשיקה. הנשיקים האלה שהוא עניין עבודת התפילה, ובעיקר לימוד התורה, פיקודי השם ישרים מסמכי לב, שהתורה מביאה שמחה. אז זה עבודת הנשיקין. מה זה? זה עבודת של תפילה אדירה, ותורה אדירה. זה עבודת הנשיקים.
אז מה שכתוב פה, כן, כן. אז מה שכתוב פה, כי המלאכים הן מנשיקין. זה, אז נשיקין זה כאילו איכות חיצוני. אז המלאכים מקבלים מבחינה שהיא יותר חיצונית. והנשמות יוצאות מהכלים, איזה כלים? מהכלים של, של הבית, ציר וצלחת? מה פתאום? מהכלים של הספירות. מה זה כלים של ספירות? אור אלוקי. הבנו מה זה הכלים? ש... אז, אז יוצא שהנשמות הן הרבה יותר בפנימיות מה... יוצא שהנשמות הן הרבה יותר בפנימיות מהמלאכים. אך הכלים דאצילות, אז רגע, שכחתי לשאול אתכם עוד שאלה. הכלים דאצילות, כבר אומר את התשובה, קודם את השאלה צריך לשאול. של איזה עולם הכלים? אז כבר אמרתי, של אצילות. אז הנשמות הם מהכלים של איזה עולם? של אצילות. אחרי זה לאן זה יורד? את זה אתם כבר יודעים. אחרי זה זה יורד לבריאה, יצירה, עשייה. אבל המקור שלהם זה באצילות. כן, אז יש נשמות שהם האצילות, כמו הרבה, משה רבנו וכו'. יש נשמות שהם מבריאה. אבל איפה הם התחילו? אלה של הבריאה גם באצילות. אחרי זה יש נשמות שירדו ליצירה, ויש נשמות שירדו לעשייה, אבל איפה כולם? כן. טוב, אני יצאתי לכמה דקות הרב, אני חייבת לתת הודעה כאן מאוד רצינית. יש כמה אנשים שניסו לגנוב להם מהישראכרט דרך האינטרנט, כבר חסמו כמה כרטיסים פה לאנשים בישראל, והבת שלי שתהיה בריאה גם לה, ניסו לגנוב מהכרטיס, אל תעשו עסקאות באינטרנט, הם כותבים את זה תרומה לחולים, והם מנסים לגנוב את זה דרך, לא יודעת איך הם עשו את זה, כי יש אנשים שקונים באינטרנט כל מיני מוצרים, אז לא לקנות באינטרנט שום דבר, כי יש גנבות עכשיו, שימו לב. זהו, זה מה שרציתי לומר עכשיו. טוב, תודה. אז הכלים של האצילות, ששם המקור של הנשמות, נעשה נשמה לבריאה יצירה עשייה. אז יש נשמות שזה נשאר באצילות, והן נשמות מהאצילות. יש נשמות שזה יורד, שהן מהבריאה. יש נשמות שזה עוד יורד, שזה כבר ביצירה. ויש נשמות שעוד יורד בעשייה, אבל גם הנשמות שבעשייה השורש שלהם הוא באצילות, בכלים של האצילות. מה זה הכלים? מה זה הכלים? הכלים זה הכלים זה זה אור אלוקי. הכלים דה אצילות זה אור אלוקי. וילקח ולכן, דחילו ורחימו, אהבה ויראה שלהם. זה לא חשוב מה אתה. זה לא חשוב. מי שמאצילות, הוא יודע שהוא מאצילות. איך הוא יודע שהוא מאצילות? כי נשמה שמאצילות, כמו בבסלי, כמו הרבה, וכאי גבנה, הצדיקים הגדולים, אז זה נשמה שאף פעם, זה אף פעם לא חוטא. נשמה שהוא מאצילות אף פעם לא חוטא. אין דבר כזה לעבור על מצווה. אז מי שמאצילות יודע, ומי שלמטה מזה, אז יש לנו עבודה גדולה להיות בינוני. זה לא חשוב עכשיו אם הנשמה שלי מבריאה או מיצירה או מעשייה. וילקח דחילו ורחימו אהבת השם ויראת השם, שכליהן, הן כמלאכין דנשיקים. אז אם מישהו יש לו יראת השם ואהבת השם, שזו דרגה גבוהה מאוד, שלא תיתו בזה, שכליהן, אז זה דומה לעבודת המלאכים בנשיקים.
אז מה זה? יוצא שזה דרגה ענקית, זאת אומרת שאתה עובד את השם יתברך כמו מלאך, מבינים איזה דרגה מדברים פה? אבל עם כל זה יש דרגות יותר גבוהות מזה. עכשיו הוא נותן לנו כתובת מדויקת. מערת חיצוניות, חיצוניות אנחנו כבר יודעים שזה נצח עוד יסוד, דחבא, דחוכמה בינה ודעת. טוב, בסדר, עדן, החומר הזה, אין מה לעשות, קונטרס אחרון זה חומר קבלי, לומדים את זה כי האדמו"ר הזקן כתב את זה, זה פועל לנו במוח ובנפש ובגוף, מה שזה צריך, זה מנקה לנו את כל התינופת, אם הבנו ואם לא הבנו. דחוכמה בינה ודעת, דחוכמה בינה ודעת, אבל לא של הצילות, של בריאה יצירה עשייה. אז מי ששמע שלום יראה בריאה, זה, זה חיצוניות, נצח עוד יסוד, של חוכמה בינה ודעת, של בריאה. ומי שמיצירה, אז זה חוכמה, חיצוניות, חוכמה בינה ודעת של יצירה. מי שמעשייה, חיצוניות של בריאה, של עשייה, של חוכמה בינה ודעת של עשייה. עכשיו הוא מסביר למה זה ככה. והטעם, משום דפנימיות חבד ומאותו ועצמותו של אור פנימי, אינו יכול להתגלות על ידי הערת הכלים דווקא יורדים למטה, כטיפת האדם ממוחים, כמו שכתוב, פניי לא יראו. אז מה אומר לנו פה במילים פשוטות, שאנשים פשוטים כמוני מבינים אותם? אז הוא אומר לנו למה הטעם לזה, משום שפנימיות חבד, חוכמה בינה ודעת ומהותו עצמותו של אור פנימי לא יכול להתגלות, היות וזה אור עצום, הפנימיות חבד, או של בריאה, או של יצירה, או של עשייה, זה משהו עצום האור הזה, אז הוא לא יכול להתגלות. אז מה כן יכול להתגלות? רק החיצוניות. אז יכול להתגלות רק על ידי הערת הכלים. ואז זה דומה, אז זה משל לטיפת המוחין בבן אדם שיורדת למטה, ככה, עכשיו דיברנו באורות וספירות, אבל זה כמו משל הטיפה של האב שיורד, המהות שלה יורד בנפש של הבן, אותו מהות יורד. אנחנו שלוש שורות אחרונות של עמוד קוף נון זין. הוא בר מן כל דן, אפילו בן שמד האצילות, אפילו בן שמד האצילות, אף שהיא מכלים דאצילות, וכן בנפש רוח מכלים דיצירה עשייה, הנה דחילו ורחימו הוא שלהם, שכליים שלהם, מעוררים גם כן, בכלים דיצירה עשייה, בחינת עלה ממטה למעלה, בהתערות הדלתת, אז זה בחינת הסתלקות לבד חס שלו. אז מה הוא כותב פה? אז הוא אומר, עד עכשיו הוא דיבר לנו על נשמות שבין, בבריאה יצירה עשייה, עכשיו הוא עולה, שימו לב, לאן הוא עלה? הוא עלה לאצילות. תמיד צריך לדעת איפה מדברים, כי אם לא, אנחנו מבולבלים על כל הראש. אז לאן הוא עולה? הוא עולה לאצילות. אז הוא אומר, אפילו בנשמה דאצילות, אף שהוא מכלים דאצילות, מי זה הכלים של האצילות? זה הספירות. זה הכלי של הספירה. מה זה כלי של הספירה? אור אלוקי. עצום. ועכשיו הוא שוב יורד, לנפש רוח, וכן בנפש רוח מכלים דיצירה עשייה, הנה דחילו וחימו שכלים שלהם, מעוררים גם כן בכלים דיצירה עשייה בחינת העלה ממטה למעלה. אז אלישבע בת יהודית, שיהיה לה רפואה שלמה בעזרת השם, כשהחולה בישראל. גם על זה צריכים להתפלל מאוד חזק, כי פה בארץ כבר חשבנו שביבי הציל את כל היהודים וזהו, נגמר הנגיף. אז כל העולם כולו בעייתי ביותר. להתפלל עם כל הכוח שהקדוש ברוך הוא יעצור את המגפה מעמו ישראל וגם מן העולם. ושכל החולים והפצועים יחלימו רפואה שלמה. זה ממש מתגבר עכשיו בצורה נוראית.
להתפלל, להתפלל, להתפלל. להתפלל בכל הכוח. אז מה הוא אמר לנו פה? עכשיו הוא אומר לנו פה משהו נוסף. בלי הממשלה. בלי הממשלה, שהקדוש ברוך הוא ישלח את הישועות. ישר, ישר. בלי ממשלה ובלי חיסונים. הם עושים את מה שהפוך. הם הביאו את כל הבעיה עכשיו לפה. נכון. נכון. צריך להתפלל מאוד חזק, זה לא פשוט הסיפור הזה. לא פשוט. אמן. אז מה פה כתוב? פה כתוב שההערות האלה הן משפיעות שיהיה מלמטה העלאה. מה זה העלאה מלמטה? תפילה זה העלאה מלמטה. וזה בהתערות הדלטטה. צריך שיהיה התערות הדלטטה. מה זה התערות הדלטטה? כל מצווה שאנחנו עושים, ללמוד תורה, התערות הדלטטה. לתת צדקה, התערות הדלטטה. להתפלל, התערות הדלטטה. אבל זה הדרך הכל. כן. עכשיו הוא, זה היה מלמטה למעלה, התערות הדלטטה. אז מה עכשיו הוא יגיד לנו? מה זה התערות הדלאלה? תפילה זה התערות הדלטטה. מה זה התערות הדלאלה? התערות מלמעלה. אז הוא אומר לנו, אבל בחינת המשכה מלמעלה, איך מושכים מלמעלה, הוא על ידי מצוות מעשיות דווקא. הנחת תפילין זה מצווה מעשית. תת הצדקה זה מצווה מעשית. אמרת ברכת המזון, כשאני אומר אמרת זה אתה ואת. אמרת ברכת המזון, אתה ממשיך המשכה. כל המצוות המעשיות ממשיכות מלמעלה. אור ושפע. אור אלוקי ושפע. שפע רוחני וגשמי. שפע זה גם רוחני וגם גשמי. זה צריך את שניהם. אוי ואבוי, מישהו יש לו רק שפע גשמי, שם יצילנו. וגם מי שיש לו שפע רוחני, אז יכול להיות עני, יכול להיות חולה, חס שלום. צריך שפע גשמי ורוחני. עמוד 314. ואז מה קורה? שאתה עושה מצוות מעשיות, שאתה לומד תורה. מה קורה כשאתה עושה מצוות מעשיות? הנחת תפילין, אמרת ברכת המזון, אתה ממשיך אור ושפע מלמעלה. עכשיו, אור זה חיות, שפע, אור אלוקי, לא אור של חברת חשמל. אור אלוקי, שפע זה גם גשמי וגם רוחני. שפע רוחני זה שאתה תעבוד את השמת בה, באהבה ואירה, ותבין את הדברי תורה שאתה לומד וכו' וכו'. שפע גשמי זה להיות בריא ופרנוסה וכל הבנים, בנות, כל הדברים הטובים. משפחה, כל, ילדים חסידיים. אז אם זה רק שפע רוחני, אז הבן אדם יכול להיות חולה מאוד למטה. או לא אני, מרוד. אז צריך את שני הדברים. צריך שפע רוחני, שפע גשמי. אז איך מעוררים את זה, איך ממשיכים את זה? על ידי מצוות מעשיות דווקא, להניח תפילין, לתת צדקה, להגיד ברכת המזון, להדליק נרות שבת, ואז זה הדרך, לשים כיסוי ראש. וכבר אמרנו לכם שהכיסוי ראש של האישה זה אחת המצוות הכי קשות שיש. וגבר אין, כן, לעשות מבצעים, וגבר אין לו מצווה כזאת קשה. אין, יש לו מצווה שמכניסה אותו לסכנת נפשות בגיל 8 ימים, זה מצוות ברית מילה, אבל המצווה עצמה מגינה עליו. אבל
כיסוי ראש, כיסוי ראש זה מצווה, ולכן אישה שמכסה את הראש כמו שצריך, פועלת נפלאות למעלה, ממשיכה שפע אדיר, ממשיכה שפע אדיר. גשמי ורוחני. אצל האישה הדבר העיקרי זה צניעות. הדבר העיקרי אצל האישה זה צניעות. נכון, נכון. מצווה עצומה, נכון. אשריכם, אשריכם ישראל. אשריכם ישראל שאתם מקיימות את הכיסוי ראש, אשריכם. אז המשכה מלמעלה למטה הוא על ידי מצוות מעשיות דווקא להמשיך אור בכלים. מה דיברנו קודם? שהנשמות זה מהכלים. והמצוות ממשיכות אור בכלים. אז יוצא שהמצוות יותר גבוה מהנשמות. בכלים, בשורש הנשמות. ישראל עלו במחשבה, אבל פה באצילות, אז הנשמות הן בכלים. בעצמות הנשמות יותר גבוה. ישראל עלו במחשבה. אבל... נכון, צודקת אילנה, כל הכבוד. אז... באצילות, הנשמות הן מכלים, וכדי להמשיך אור בכלים, שזה יותר גבוה, בכל כלי יש בו אור וכלי. אז כדי להמשיך אור בכלים צריכים מצוות מעשיות דווקא, פה למטה. להמשיך אור בכלים, חיצוניות הכלים, מי אמרנו חיצוניות הכלים? הנשמות. דווקא שחיצוניות העליון יורד למטה, ופנימיות התחתון עולה למעלה. וזה שכתוב בזוהר פרשת פיקודי הנעל, דאית סידורה חולה, ושתיהן צורך גבוה, עלה והמשכה. זה עלה זה התערות הדלתתא, והמשכה זה התערות הדלאלה על ידי מצוות מעשיות פה בעולם הזה. ופה עכשיו הוא נכנס לנו למושגים קבליים, אבל למדנו את זה כבר באדמור אמצעי, על ידי עלאת מן, מן זה מין נוקבין, זה התערות הדלתתא, מסג, שם סג, נכון. יש עוד כמה צדיקים היום, אבל בסדר. בבחינת עובדה ומילולה, וזהו תכלית ההשתלשלות להתגלות אור עליון למטה, ולא לעלות התחתון למעלה, שזה אינו אלא לפי שעה. גם זו דווקא להיות הכלים לאורות עליונים ממעלת השבת ויום הכיפורים. מה קורה בשבת ויום כיפור? יש עליית העולמות, למדנו את זה באדמור הצמח צדק, אם אתם זוכרים. יש עליית העולמות. גם בשנת השמיטה, עוד חודש זה שמיטה. גם בשנת השמיטה יש, סג זה השם של התיק, זה סג זה האור שאותו כאילו מתקנים. שם סג. זה האור שיוצא מהמצח של אדם קדמון. ושם מה זה השם של התיקון. שם מה זה השם של התיקון. אז כל התכלית של ההשתלשלות, התכלית של ההשתלשלות זה להתגלות אור עליון למטה. לגלות את האור העליון למטה. אבל זה דווקא על ידי מצוות מעשיות, ואין דרך אחרת. אם אתה רוצה לגלות את האור, כן, נכון, כל הכבוד אילנה. אם אתה רוצה לגלות את האור העליון למטה, אז אתה עושה את זה על ידי מצוות מעשיות. ברור שעם ביטול, בלי ביטול אי אפשר. למה אני מקיים מצוות תפילין? כי השם ציווה, זה ביטול. וגם הרבה צריך בשלום בית ביטול. למה?
בדרך כלל מה קורה, כשזוג לא מסתדר? כשזוג לא מסתדר, זה גם דרך אגב עונה לשאלה שלך, ענת. קודם אמרנו דבר אחד, שיש עניין של הקדימו ברחמים. עכשיו ניתן לך עוד תשובה. כתוב, כשזוג, מה הקדוש ברוך הוא עושה מששת ימי בראשית עד היום? מזווה זיווגים. כשזוג נפגש, והם מחליטים להתחתן. מה קרה פה? אז הסבא משפולה אומר, נכון, אז הסבא משפולה אומר, שכאשר בשמיים הכריזו שזוג התחתן, אז יוצא מערוך, אתם יודעים מה זה מערוך, מה שעושים את הבצק, משטחים את הבצק, אז יוצא מערוך משמיים, ומסתיר את כל החסרונות. וחס שלום לא על אף אחד בישראל, כאשר נגיד זוג רבו כל כך הרבה, או אחד עשה שטויות מהזוג, אז יוצא מערוך משמיים, שמסתיר את כל היתרונות. אם הכריזו בשמיים, שזוג, את יודעת מה זה מערוך? שעושים את הבצק, את עושה חלות לשבת, אז מה את עושה לפני זה? בצק, ואז אחרי זה את עושה ככה, נכון? במערוך. כן, יפה. אז יוצא מערוך, כשזוג מתחתן, יוצא מערוך משמיים, שמסתיר את כל החסרונות. רואים רק את היתרונות, הוא רואה את היתרונות שלה, היא רואה רק את היתרונות שלו. כשזוג מתגרש, כי הם רבו הרבה וזה, אז הכריזו בשמיים שהם התגרשו, אז יוצא מערוך משמיים, שמראה רק את החסרונות, לא רואים את היתרונות. וזה בדיוק העניין של שלום בית. שלום בית זה ביטול, רק מה? זוג שהוא לא על פי תורה, אז כל אחד מבטל את השני. הוא מבטל אותה, היא מבטלת אותו, זה כל אחד זה עם הישות שלו, ולפעמים כל כך רוצים לשלוט על ה... לא מבינים מה כתבתם פה. כל כך רוצים לשלוט על השני שממש מבטלים אותו לפעמים בגסות גם כן. ולפעמים כל כך רוצים לשלוט על השני שאומרים מילים כל כך קשות עד שהוא מחליט טוב, אני עם המציאות הזאת לא רוצה לחיות. אז יכול להיות שדווקא הרצון הזה של לשלוט, שזה נצח, איזה מידה בנפש של הנפש הבאמת זה? זה נצח, לנצח את השני. נכון. לנצח את הבעל שלי, לנצח את האישה שלי. אז זה הנצח של הנפש הבאמת. התנצחות, יפה. אז צריך ביטול. אז לא שאני אבטל את אשתי ואשתי תבטל אותי, אלא אני צריך לבטל את הישות שלי. מי השם בכל הבעיות בעולם? אני. מי זה, נכון? מי זה אני? היפני, למה הוא נלחם באמריקאי? כי אני יפני. באמריקאי, למה נלחם ביפני? כי אני אמריקאי. אז אני הוא מי השם בכל הבעיות בעולם? אני. האגו, הישות. עכשיו, נצח של קדושה זה להגביר את הנפש האלוקית על הנפש הבהמית. נצח של קדושה זה שאני מנצח את הנפש הבהמית שלי, לא את הנפש הבהמית של אשתי או של בעלי. נצח של קדושה זה שהנפש האלוקית שלי מנצחת את הנפש הבהמית שלי. זאת אומרת שזה עבודה עצמית. הנצח שלי מנצח את הנפש הבהמית שלי, הנפש האלוקית, הנצח של הנפש האלוקית שלי, בנפש בהמית, אני מנצח את הנפש. יפה. בנפש בהמית זה אני מנצח את, אני רוצה לנצח את אשתי, ואימא, כן, שור שנגח, יפה, כל הכבוד. ואשתי, אם אני אנסה לנצח אותה, מה היא תעשה? היא גם תנסה לנצח אותי. זה ממש שור שנגח את הפרה. שור שנגח את הפרה.
אמרת לכם שמהסיפורים בבית סוהר צמחו לי קרניים וזנב. אז זה ממש שור, שור שנגח את הפרה. זה נפש בהמית. שור שנגח את הפרה. בהמה, מה זה שור? בהמה. גבורה של קדושה. גבורה של קדושה זה ממש בגבורה אדירה להתגבר על היצר הרע. זהו גיבור, זה כתוב מפורש. זהו גיבור הכובש את יצרו. אבל נכון, כמו את אלוואי, כמו יצחק, אבל כל אחד מאיתנו יש לנו גבורה של קדושה. אז מה זה גבורה של קדושה? זהו גיבור הכובש את יצרו. לא כתוב שכובש את יצרה של אשתו, או של אשתו שכובשת את היצר של בעלה. זאת אומרת, כל הקדושה מנצחת את הסתרה אחת. זהו גיבור הכובש את יצרו. זה עבודת הגבורה. זה עבודת הגבורה. ועוד זה תגבורת גבורה. וחסד זה על ידי אהבה. על אהבה לקדוש ברוך הוא. עכשיו זה רק דבר אחד, אבל עוד דבר יש באהבה וגבורה, חסד וגבורה, אהבה ויראה, זה אהבת השם ויראת השם. אז אם יש אהבת השם, אז לא יהיה אהבות זרות, ואז הוא יאהב גם את אשתו, שהשם נתן לו, ואז הוא לא יחפש אהבות זרות, שזה נפש בהמית. וגבורה זה יראה. אז ברגע שיש לבן אדם קדושה, של יראת השם, אז גם כן הוא לא יחפש בחוץ. למה הוא לא יחפש בחוץ? כי יש לו אישה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. ואז על ידי אהבת השם ויראת השם שיש לו, הוא מתגבר באהבת השם ויראת השם, שלזה מגיעים על ידי התבוננות של החוכמה בינת דעת. אז על ידי זה הוא שמח בחלקו שאישה נפלאה הקדוש ברוך הוא נתן לי. לא מחפש מישהי בחוץ. או היא. אז כמה שאנחנו, בזה אני מסיים להיום, כמה שאנחנו יותר מגדיבירים את הקדושה, את העבודה האלוקית, אז ככה גוברים על היצר, על הנפש הבאמת. בקיצור, צריכים לעשות הרבה תורה ומצוות, צריכים הרבה התבוננות, ללמוד הרבה חסידות, להתבונן, כי אם לא, אז הנפש הבאמת יכולה לבוא עם כל התוקף שלה, שור שנגח את הפרה. שור שנגח את הפרה. אין לו כיוון לשור. זה כמו, מה, ממה השור מתעצבן? מאיזה בד אדום שעושים לו ככה. מה? סך הכל בד, מה אתה מתעצבן? רץ עם כל הכוח, על מנת להרוג הוא רץ. השור, עם כל הכוח הוא רץ. שור שנגח את הפרה. אז חייבים, חייבים, חייבים לימוד החסידות, כי אם לא, יכולים להגיע לשור שנגח את הפרה. והרבה חסידות. לא. בלי נדר, מחודש אלול, אנחנו נגדיל את השיעור בלי נדר בעזרת השם, אנחנו נגדיל את השיעור בחצי שעה. במקום להתחיל ב9:30, נתחיל ב9, כדי שיהיה שעתיים, חודש אלול, אז נוסיף עוד חצי שעה של לימוד החסידות בלי נדר בעזרת השם, יתברך שהשם יזכנו בחיים ובבריאות. אז יהי רצון שקדוש ברוך הוא ישלח לכולנו משיח צדקנו, בפועל, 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 ממש. אמן.